אז אני רוצה להזמין אתכם היום לזכור ולצמוח, ולהתייחס כאן בהדרכה הזאת לשאלה מה אפשר לעשות בזמן צפירת יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל, קורבנות האלימות ונפגעי פעולות האיבה. איך אפשר גם לזכור וגם לתרום ליצירת שלום במסגרת השליחות שלנו, ואיך אפשר לעשות את זה ב3 דקות בלבד. יש לנו דקה אחת של צפירה באחד מהימים של הצפירות, ו2 דקות ביום אחר של הצפירה. יחד זה 3 דקות, מה אנחנו יכולים לעשות בפשטות, בקלות ובצורה משמעותית. אבל לפני שאני אכנס לעניין, אני רוצה טיפונת למי שלא מכיר, להציג את עצמי ממש בקצרה. שמי רונית שפי וולפין, ואני מורה רוחנית במקצועי, מפתחת שיטת העין השלישית, שעוזרת לאנשים שהם נשמות עתיקות, שהם רגישים, אכפתיים ושוחרי חופש, לחקור, לגלות ולממש את השליחות שלהם בכל תחומי החיים, בדרכם הייחודית. והיום אני רוצה לתת לכם כלי פרקטי, שאפשר להשתמש בו בכל יום, וספציפית בימים האלה, ימי הזיכרון, ובאופן ממוקד יותר, ממש ברגעים האלה, שעם שלם, שזה אומר מיליוני אנשים, עומדים דום בצפירה. במשך שנים רבות אני שאלתי את עצמי, מה לעשות ברגעים האלה? והאם הרגעים האלה הם משמעותיים, הרגע שבו אני עומדת, מעבר לזה שאני עושה את מה שמקובל לעשות, האם זה רגע שנשאר אחריו משהו? ומשנה לשנה התבוננתי בשאלה הזו יותר, ושיחקתי עם זה, ומצאתי דרך שהיא מאוד משמעותית בשבילי, ואני רוצה לחלוק אותה איתכם. על ידי כלי פרקטי, יהיה פה הסבר וגם כלי, והשנה ביום הזיכרון לשואה, לקחתי את הזמן הזה, 2 דקות של צפירה, וזה היה מדהים לגלות כמה הרבה אפשר לעשות בזמן כל כך קצר, גם לזכור וגם לצמוח, כלומר גם לכבד את זכר הקורבנות, ואת האסון ואת ההשפעה שלו, וגם לחשוב על איך אפשר לעשות משהו כדי שיהיה יותר טוב, כדי שאנחנו נוריד את מפלס הסבל והאכזריות בעולם. אז ברגעים האלה, 2 דקות האלה, הספקתי לעשות גם את זה וגם את זה, וגם אפילו לקבל מסר מאוד משמעותי, ללמוד משהו מאוד משמעותי על השואה בשבילי, ומה הבורא מבקש ממני מתוקף שליחותי לעשות השנה, ב12 חודשים הבאים, בנושא הזה, לא ברמה של מהפכות עולם, אלא ברמה היומיומית, תרגול יומיומי אישי שלי, וחלק מהתרגול השנה זה ממש להוציא לאור יותר את מה שיש לי לומר, מה שיש לי לתרום, בצורה כמה שיותר נגישה, ואני כבר עושה את זה עכשיו איתכם. אז אני אעצור כרגע את שיתוף המסך, כדי לעבור לדף הנחיות שלי. אוקיי. אז לפני כ-17 שנים, בשנת 2000, התגבש בי הרעיון שאפשר גם לזכור וגם לצמוח. מכיוון שרק לזכור ולא לשכוח זה רק פן אחד של התייחדות עם הנופלים, משפחות השכולות, קורבנות האיבה, הפצועים, וזה לא מספיק. זה לא מספיק כי אמנם זה נותן לנו הרבה כוח לזכור, נותן לנו כוח להמשיך בחיים, אבל השאלה היא איזה מין חיים. האם החיים שלנו הם באמת יותר טובים ברמה הזאת שיש שלום, שאנחנו חיים בחופשיות, בלי דאגות ממתי תהיה המלחמה הבאה, מדאגה ליקירינו שחוזרים הביתה,
לילדים שגדלים והופכים להיות חיילים וחיילות. האם באמת אנחנו הגענו למצב שאנחנו חיים את החיים האידיאליים שלנו במדינת ישראל? והתשובה היא לא. אמנם אנחנו חיים בחברת שפע, בחברה דמוקרטית, בחברה שכל אחד יכול להביע את עצמו, אבל אנחנו לא חיים עדיין חיים של שלום טוטלי. עדיין אנחנו עוסקים בזה, בנושא של שלום, והאמת היא שהרבה אנשים ויתרו על התקווה שיש שלום. אנחנו לא רואים את הפוליטיקאים, המדינאים, מביאים שלום, ובטח צבא לא יכול להביא שלום. והרבה אנשים כבר לא עושים שום דבר למען זה ולא מקווים, כבר פשוט מניחים למצב כמו שהוא, כל אחד דואג לעצמו, כמה שיותר רווחה, כמה שיותר נוחות, אולי אני אגלה וממש את האהבות האמיתיות שלי, קצת את השליחות שלי, אבל לא הרבה מעבר לזה, רבים לא מאמינים ביותר שיש סיכוי. ולמה זה קורה? זה קורה מכמה סיבות. אחד, מכיוון שלהרבה מאיתנו נדמה שזאת האחריות של הממשלה להביא שלום, או של אלוהים, או של המזל, ואם זה לא קרה, ואם לא הביאו לנו את השלום, אז הוא כנראה לא יבוא. והניסיונות כשלו ומיצינו את הכל. ואז יש אנשים שחושבים שמה אני הקטן יכול לתרום למען שלום, הרי שלום זה דבר נורא גדול, אז מה אני יכול לעשות? אני יכול להקל על המצב, לבדר, לשעשע, להבריא, להנחות, אבל שלום זה ממני והלאה, זה גדול עליי. ואני טוענת ששלום הוא לא מטרה שצריך להשיג, שלום הוא לא דבר שמישהו מביא לנו, עוד יבוא שלום עלינו, לא, הוא לא יבוא עלינו, שלום זה אורח חיים, זה אורח חיים שאנחנו יכולים לתרגל אותו על בסיס יומי, איך אני יכול להיות אדם שלם עם עצמי, אדם שלם עם הסביבה, איך אני יכול להיות בשלום עם עצמי, עם החלקים השונים שלי, עם הלב שלי, עם המחשבות שלי, עם ההתנהגות שלי, עם אורח החיים שלי, עם הקריירה שלי, עם הילדים, עם המשפחה, עם חברים, עם הסביבה, איך אני יכול להשכין כמה שיותר שלום? על בסיס יומי, בכל מצב, בכל קונפליקט, איך אני יכול להביא את הדברים לידי שלום? במקום לידי מלחמה. כי מלחמה היא זאת שבגללה אנחנו עוצרים הכל, ואנחנו עומדים לזכור את מי שנפלו, כדי שאנחנו נחיה. כי לא היה פה שלום. לא היה פה שלום, אז אנשים איבדו את חייהם, יקירים, אנשים איבדו את יקיריהם, אנשים איבדו את הגוף שלהם, את השפיות שלהם, את השקט הנפשי שלהם. אז הפתרון כדי להפסיק את המצב הנורא הזה של איבוד, של אובדן, של כאב, של שפיכות דמים, זה להביא שלום. ואני קוראת לנו, מעכשיו ואילך, גם לזכור את הנופלים, את המשפחות השכולות, את הפצועים, את הקורבנות, אבל גם לבקש לצמוח ממקום של תודעת סבל, תודעת מלחמה, לתודעת שלום, תודעה של שפע, תודעה של אהבה, תודעה של פשוט שלום, ממלחמה לשלום, לצמוח לשם. ולכן אני קוראת לנו להפסיק להתקבע על הרעיון של לזכור ולא לשכוח. נכון שהוא מיוחס בעיקר ליום השואה, אבל הוא גם הולך איתנו הלאה. אנחנו כל הזמן רוצים לזכור ולא לשכוח. אין צורך להתעסק בלא לשכוח. אם אנחנו זוכרים, אז אנחנו זוכרים, אנחנו לא נשכח. לא צריך לדאוג לזה. צריך לזכור ולצמוח. זה הזמן לזכור ולצמוח. בשנת 2000 הבאתי את הרעיון הזה לעולם, והתחלנו לערוך טקסים אלטרנטיביים שהרעיון שלהם היה לזכור ולצמוח בדיוק זה. ואז התחלתי לשחרר מאמרים בתחום. ועכשיו הגיע הזמן להראות לכם שאתם אפילו לא חייבים טקס שלם בשביל לעשות שינוי, אתם לא חייבים לקרוא מאמר בשביל לעשות שינוי. כמה דקות, 3 דקות, משמעותיות ביותר. אז
הרי אני מניחה שכולנו, רובנו עומדים בצפירה. בואו נראה מה אפשר לעשות בצפירה הזאת. לפני כן, לפני שאנחנו ניגשים לצפירה, מה שכדאי לעשות זה לתכנן מראש, אם זה זמן משמעותי לכם, אם אתם רוצים לעשות משהו משמעותי בשביל לזכור ולצמוח, בשביל גם לכבד את הנופלים וכולי, וגם לעשות משהו קטן למען צמיחה מתודעת סבל לתודעת שלום, מתודעת מלחמה לתודעת שלום, אז אנחנו רוצים לפנות לזה טיפונת זמן, לא צריך שעתיים לזה, לא צריך ארגון מיוחד, רק לחשוב בערב שלפני, איפה אני הולך להיות בצפירה מחר בבוקר, או איפה אני אהיה בצפירה היום בערב, כן? לא שזה ייפול עליי פתאום יש צפירה, אוי, פתאום יש צפירה, עוזבים את הכל, לא. תחשבו רגע, תכננו טיפונת, כן? שיהיה לכם סביבה שהיא ידועה, פחות או יותר, ושאתם כבר מראש תדעו, אני הולך לעשות משהו משמעותי ברגעים האלה של הצפירה. דבר ראשון. דבר שני, תהרו בזה מה אתם הולכים לעשות בצפירה הזאת, ואני הולכת לדבר על כמה דברים שתהר בהם מבעוד מועד. כאשר תגיע הצפירה, כבר תדעו מה לעשות בה, אבל אם תתחילו להרהר בזה רק באותו רגע, הזמן יעבור מאוד מהר, ולא תספיקו. בסדר? עכשיו, למה אנחנו מדברים על הצפירה? הרי אפשר לעשות את זה בכל יום, בכל עת. בצפירה מה שקורה, זה שיש מסה ענקית של אנשים שעומדים דום, שמתייחדים, ובזמן הזה שכל כך הרבה אנשים מקדישים להתייחדות הזאת, יש איזושהי תודעה קולקטיבית שגדלה, והיכולת שלנו לעשות שינוי ביחד גדל. אז תארו לעצמכם שהרבה אנשים יעשו את התרגיל הזה שאני הולכת לדבר עליו. נכון שאנחנו לא הולכים לצפות ששנייה אחת יפרוץ שלום, אבל משהו אנרגטי ישתנה, משהו יצמח, ואנחנו מחפשים צמיחה ולא שינוי דרסטי. נכון שאנחנו רוצים את השינוי הדרסטי, אבל אנחנו גם ריאליים, אנחנו יודעים שהוא לא יקרה ביום אחד, הוא יקרה על ידי צמיחה, מרגע לרגע לרגע. אז בואו נלך לדבר עצמו, לתרגיל עצמו. הדבר הראשון שאנחנו רוצים לעשות כשאנחנו עומדים, זה תרגיל שאפשר לעשות גם בישיבה אגב, בשכיבה, אנחנו נעשה את זה בעמידה, ובואו נעשה את זה רגע ביחד, נתאמן על זה. בואו נגיד שלום, נעמוד רגע, ונגיד שלום לגוף שלנו. שלום לגוף הפיזי שלי, איך שאתה כרגע, וניתן לשלום הזה להדהד, רק שלום, לא צריך לשלוח אור ואהבה, לא צריך לדמיין אותו, לא צריך להרגיע אותו, רק היי, שלום. שלום הוא מפגש, אני פוגש את הדבר, אני מפנה את פניי אליו, אני מאיר לו פנים, אוקיי? זאת אומרת שאנחנו לא חושבים רק על שלום כקונספט, אנחנו חושבים על שלום כמהלך, כהתנהגות. אז שלום לגוף שלי, איך שאתה, איך שאת כרגע, תן לשלום הזה להדהד, ונבחין איך זה מרגיש לנו, איך הגוף מרגיש ומגיב כשאנחנו אומרים לו שלום, בדרך כלל הוא די שמח שמתייחסים אליו סוף סוף. שלום לכפות הרגליים, שלום לישבנים, שלום לכתפיים, שלום לידיים, שלום לראש, שלום לנשימה, ושלום לכל הגוף כאחד. תן לזה להדהד רגע, ונבחין בתחושה. ועכשיו בואו נגיד שלום למדינת ישראל ולארץ ישראל. שלום, איך עושים את זה? פשוט שלום. שלום ישראל, מדינת ישראל, ארץ ישראל. וניתן לשלום הזה להדהד. שוב, לא צריך לשלוח אור ואהבה, לא צריך לדמיין כלום, לא צריך לחבר כלום לשום דבר. רק שלום, לפגוש. מדינה שלנו זקוקה לשלום, שנגיד לשלום, שנתייחס אליה. לא ניקח ממנה ולא ניתן לה, רק נפגוש אותה לרגע. ושלום לעולם, ליקום, לא רק לכדור הארץ. ואם אתם פתוחים לעניין, אז שלום בורא עולם, איך שתרצו לקרוא לו, אלוהים, אדון עולם,
מקור הכל, לדבר הזה שממנו הכל מגיע, גם כן לא נבקש עדיין מבורא עולם כלום, רק נגיד שלום, נפגוש, ואז אנחנו נגיד שלום למצב, המצב הזה שאין בו עדיין שלום, מצב בארץ מה שנקרא, נפגוש אותו, לא ננסה לשנות אותו, רק נפגוש אותו. לפעמים מרוב שאנחנו רוצים לשנות, אנחנו לא פוגשים, ואם אנחנו לא פוגשים, אנחנו לא רואים, ואנחנו לא רואים, אנחנו לא באמת יודעים איך לשנות. זה זמן של פגישה. שלום למצב של אין שלום, מצב, אפשר לקרוא לזה מצב המלחמתי. ועכשיו אנחנו נגיד שלום לאנשים שאיתם אנחנו רוצים להתייחד, עם כל הנופלים, שלום לכל הנופלים. הם נשמה שעזבה את הגוף, שלום לכל הנופלים באשר אתם. הרבה פעמים בוחרים על הגוף שכבר אין לו חיים, אבל מה עם הנשמה? שהמשיכה עליי, חיה וקיימת. רק ניתן לזה להדהד ונשים לב איך אנחנו מרגישים, ונגיד שלום למשפחות השכולות. אין צורך לדמיין אותם, אפשר, אם זה יותר נוח לכם, דמיינו אולי כדור עגול שקוף כזה כמו כדור גדולח, ושהוא מייצג את המשפחות השכולות, או פשוט נגיד להם שלום. כן, כמה פעמים אומרים להם שלום, מרחמים עליהם, מנחמים אותם, עוזרים להם, אבל פשוט לפגוש אותם איך שהם לרגע. להאכיל אותם, לפגוש זה בעצם להאכיל. שלום למשפחות השכולות. ושלום לפצועים, אנשים שעדיין אולי מחלימים פיזית, נפשית. אוקיי? תן לזה להדהד ונשים לב איך זה מרגיש לנו. ואז נגיד שוב שלום לבורא עולם. ואנחנו נבקש. אנחנו עד עכשיו היינו בהתייחדות עם המדינה, עם המצב, עם העולם, עם בורא, עם הנופלים, עם משפחות השכולות, עם הפצועים. עכשיו זה זמן, אחרי שסיימנו את השלב הזה של ההתייחדות, של לזכור, אנחנו זוכרים אותם, על ידי זה שאנחנו מתייחסים אליהם ואומרים להם שלום, ממש מנשמה לנשמה. עכשיו זה זמן לצמוח, זמן להגיד רגע, אם במותם ציוו לנו חיים, אז בואו נעשה שהחיים האלה יהיו משמעותיים, טובים, וחיים של שלום. בואו נעשה משהו עם זה, בואו נבקש מבורא עולם, נשים כוונה בלב, אני בוחרת לחיות בשלום, ליצור שלום בתוכי, לתרגל שלום, ואני מבקשת, בורא עולם תעזור לי לתרגל אורח חיים של שלום על בסיס יומי, בכל תחומי החיים שלי בכלל, ובתחום המקצועי בפרט, בתחום הזה שהוא בעצם השליחות. כשאנחנו קמים בבוקר והולכים לעבודה, אנחנו רוצים למלא את שליחותנו, לתת את מה שקיבלנו מהבורא, לחלוק את זה עם אחרים. אז בורא עולם, תעזור לנו למלא את שליחותנו בצורה כזו שתביא שלום. אם השליחות שלכם זה ברפואה, או במדע, או באקדמיה, או באומנות, או בחינוך, או ברוחניות, תעזור לי בורא עולם בתחומי ליצור שלום, לעזור לאחרים להיות בשלום עם עצמם, מבחינה בריאותית, כלכלית, עסקית, זוגית, בתחום שלי, כן? ותאמינו או לא, אבל הדבר הקטן הזה, ככל שיותר ויותר אנשים יעשו שלום עם עצמם, בכל תחומי החיים שלהם, אנחנו נגדיל את תודעת השלום, ואנחנו נמגנט את זה אלינו יותר ויותר ויותר. כך שברמה הפוליטית, מי שיצטרך לעשות את העבודה, יוכל לעשות אותה יותר ויותר בקלות.
אולי זה נשמע לכם נאיבי, אבל למעשה זה הרבה יותר מנאיבי. זאת עבודה יומיומית, זאת עבודה שמצריכה תרגול ועוד תרגול ועוד תרגול. זה אורח חיים של שליחות. אז בשביל לסכם את מה שעשינו, אנחנו קצת לקחנו יותר זמן כדי ללמוד את התרגיל הזה, בואו נעשה אותו עכשיו בקצרה, אנחנו נספור את הזמן, ואני מניחה שזה יהיה פחות מ3 דקות. אז אנחנו כרגע נתרגל כאילו אנחנו עומדים בצפירה כרגע, ואנחנו נגיד שלום לגוף, שלום לנשמה שאנחנו, שלום עולם, שלום בורא עולם, שלום לישראל, שלום למזרח התיכון, שלום למצב המלחמתי במזרח התיכון, בארץ. ושלום למשפחות השכולות, שלום לנשמת הנופלים, שלום לפצועים, ושלום לרצון שלנו לחיות בשלום בתוכנו, מסביבנו ובעולם כולו. שלום. ואנחנו יכולים לחבר יד ליד, כף יד לכף יד, ולהתפלל. בורא עולם, תעזור לנו לשים בידיים שלך את מה שגדול מאיתנו, ותן לנו לידיים שלנו את מה שהוא מידתי לנו, מה שאנחנו יכולים לעשות על בסיס יומי, כאן ועכשיו, כדי ליצור שלום בתוכנו, בכל תחומי החיים שלנו, ומסביבנו, בתחום המקצועי שלנו, מתוקף שליחותנו, למעננו ולמען הטובה העליונה. כן יהי רצון, ונאמר אמן. זה לקח לנו אולי 2 דקות, ואני מזמינה אתכם להתאמן לקראת הצפירה בתרגיל הזה, אפשר בישיבה, בשכיבה, לעשות את זה בגרסה שלכם, במילים שלכם, לומר שלום למגוון של דברים, לקחת טיפונת זמן, לתת לשלום להדהד, לעשות את זה יותר מהר, יותר לאט, איך שבא לכם, ואז ברגעים האלה של הצפירה, לעשות את זה ביחד, בידיעה שיש עוד אנשים שרואים את ההדרכה הזאת, והולכים לעשות את זה יחד איתכם, ואולי אפילו להגיד להם שלום. אז עד כאן להפעם, ומי שמעניין אותו לשמוע יותר על שליחות, ולקבל גישה להדרכות הנרחבות שלי, הדרכות חינמיות בנושא של שליחות, ואיך אפשר לתרגל אותה בחיים שלנו, לגלות ולאמש את השליחות בכל תחומי החיים בכלל, ובתחום מקצועי בפרט, אז אתם מוזמנים להירשם מתחת לסרטון, ותקבלו גישה חינמית להדרכות נוספות. תודה שהייתם כאן, תודה שבחרתם להיות שליחים, ואנחנו ניפגש מנשמה לנשמה, ובתקווה גם בגוף, וניצור שלום ביחד. תודה.